לראות שבאו הרבה אנשים. שמי טליה, בוועדת תרבות. אנחנו מפגשים פה היום איתם זיכרון בסלון, שהרעיון של זה, זה ארגון שרץ כבר כמה... אז עמיתת זיכרון בסלון, שזה ארגון שכבר יש אותו כמה שנים, שמארחים בערב יום השואה וביום השואה עצמו אנשים שיבואו ויספרו את הסיפור שלהם, וזה דרך לחוות את זה בצורה אינטימית יותר. זה רעיון של שיח, כאילו לשמוע את הסיפור שלה ולשאול שאלות, ואנחנו זכינו שמרים מוכנה לבוא ולשתף אותנו בסיפור שלה. וזהו, שיהיה לנו... זה שמונה שנים. מה? בארגון הזה. כן, נכון, זה משהו סיפור. במקרה מי שהזדה את הארגון הזה, זו חברה שלי בירושלים. כן. וזהו, אז ניתן את הרשות לדיבור למרים. ובאמת תרגישו כאילו חושי גם לשאול שאלות, וזה באמת הרעיון שיח כזה. תודה. אני אשאל את כמה אם אתם שומעים אותי. לא, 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 לא. טוב, אז קודם כל, אני... אני לא רגילה. עכשיו זה בסדר, שומעים? קודם כל, אני מודה לכם, אבל בעיקר מופתעת שאתם באים. אקריא הטקס של אתמול בערב, והיום, כל היום, זה בוודאי רובכם ראיתם, תוכנית פה, תוכנית שם, זה כבד וקשה, ושאתם עוד מוכנים לשמוע, אז כל הכבוד לכם. ואני אתחיל, קודם כל, בילדות שלי. אז קודם כל, הונגריה, ש... מצד מערב זה אוסטריה, דרום יוגוסלביה, ומזרח רומניה, וסלובניה וצפון. וכל הזמן הונגריה הייתה מאוד מאוד קשורה לאוסטריה, אפילו קראו לזה אוסטרו-הונגריה, צבא משותף והכל, במלחמת העולם הראשונה כמובן הפסד משותף, ועכשיו הגיעה מלחמת העולם השנייה, ש... ראש הממשלה, לא קראו לו ראש הממשלה, לא קשור, הראש רצה להימנע מלהיכנס למלחמה, רצה להיות ניאוטרלי כמו שוויץ. ובסופו של דבר הדיחו אותו, בסופו של... זה ממני? בסופו של דבר הדיחו אותו ושם שם הונגרי אחד פשיסט שפתח... פתח את הדלתות לגרמנים, לא היה צורך בכיבוש הונגריה, קיבלו אותם, אני זוכרת אפילו את הרחוב, עמדנו בצדדים, פרקים ולא יודעת מה, הונגריה נתבשה על ידי הגרמנים. אבל כיום הונגריה, בודפשט בעיקר, נחשבת לפריז של מזרח אירופה, והיא באמת יפהפייה. אז אם הייתם, אתם מקבלים מה שאני אומרת, ואם לא, שווה לנסוע לבודפשט. מאוד מאוד יפה. היא משוקמת, יפהפייה. אספר קצת על ילדותי. על חיי ההורים. ההורים היו קשי יום. אפשר להגיד, עבדו קשה כל החיים שלכם. לאבא בתקופה מסוימת היה מרתיף פחם, כי אתם יודעים שבהונגריה הזיקו, כלל באירופה, הזיקו עם עצים או בפחם, גם את תנור הבישול ואת האח הקימום בחדרים. אז לאבא היה מרתיף פחם, ואמא משום מה הלכה להיות איתו או לעזור לו, לא יודעת מאיזושהי סיבה, לנו, ציפי ולי, אחותי, שנה וחצי יותר צעירה ממני, הייתה מנקת, גויה. אחר כך אני אעביר חוברת ביניכם ותראו אותה.
והוא היה שמנה שהיה לה בן, וזה היה די רגיל. אם לה יש חלב, אז היא יכולה להניק עוד. אז הניקה אותי, ואחר כך ידעק אותי, היא הייתה מטפלת שלנו, ואמא הייתה עם אבא. אחר כך אבא עבד בדבר אחר, אופניים כאלה, טריציקלינו, שלושה גלגלים עם ארגז, והוביל ממתקים שוקולד, שוקולדים ופרברים של בודפשט, לקיוסקים של בודפשט, ועבד מהבוקר ועד הערב, ואנחנו הצטרפנו לעזור בפרנסה. אז אחותי ואני הצטרפנו לנסוע ברכבת פרברים, לגבות את החוב. סנינו את זה מאוד, אבל הצטרפנו להשתתף ולעזור. זה היה תפקידנו. וכמה היית מיליאן? אז זה עוד היה אפילו פחות מ-13. אבל עשינו זאת, נתנו את הכסף לרכבת, אנחנו גבינו את הכסף. זה היה התפקיד שלנו. בכלל הצטרפנו לעזור, למשל לדוגמה, אנחנו לא היינו מאוד עניים, אני עוד אספר על זה, אבל היו חסכנים, תמיד חשבו לחסוך ליום סגריר, כשנצטרך. אז ככה שהיה הכל, אבל במסורה. נגיד, היה לנו בית, היה לנו אוכל, בגדים, זאת אומרת, אחותי ואני קיבלנו בפסח סמלת קיץ, ובראש השנה סמלת חורף. זהו, הסתדרנו, זה בסדר. אבל בשביל לחסוך כמה אגורות, למשל הייתי צריכה ללכת לשוק ושם לקנות את הלחם. הלחם היה בהונגריה 2 קילו, לא קילו כמו פה. אני הלכתי, אבל מה, אני הייתי יצרית איומה. אז עד שהגעתי הביתה, את החלק הזה, אתם יודעים, זה היה חתוך, את החלק הקשה הזה, לקחתי. אז חטפתי כמה סתירות על זה, בצדק. או אבא למשל אישן, אז היה צריך לקנות בנזין. אז גם כן משום מה מהשוק, אני הבאתי בנזין, אבל מאוד אהבתי את הריח. אז כל הדרך אני רק הרגתי אבל היה בבית פסנתר כנף, כי אחי היה מאוד, קודם כל, כי כל משפחה יהודית צריכה הרי שהילד או הילדה ינגנו, ואחי היה באמת מאוד מאוד כישרוני, הוא אחר כך גם הפך לפסנתרן, אחי המבוגר, מבוגר ממני ב6 שנים, אז פסנתר היה. משפחה מסורתית, דתית, קשירה, אבל לא פנאטית, כי בהונגריה אתם יודעים היו שם גם האורתודוקסים, אלה שאחר כך ההונגרים בירושלים, הקיצוניים האלה. אז ההורים שלי היו מסורת רגילה, קראו לזה אז ניאולוגים, מה שפה נדמה לי קוראים קונסרבטיבים. ואבא ואחי כל בוקר הרכיבו תפילין, ביום שישי בערב אבא ואחי היו הלכו לבית כנסת, אנחנו חיכינו בבית, אז אכלנו ארוחת יום שישי חגיגית. חגים חגגנו, והלכנו גם לבית כנסת לפעמים. ובימי ראשון, כשלא היינו בבית ספר, אחותי ואני, הם שלחו אותנו לחדר. זה על יד בית הכנסת, איפה שאבא התפלל. כמובן, אני לא זוכרת מה למדנו שם, אבל בטח למדנו משהו, תנ"ך או יהדות או משהו, אבל הם רצו, הם היו יהודים טובים, ורצו שנהיה גם יהודים טובים, כי כמובן הלכנו בבית ספר ממלכתי, עם גויים, כך שאחרת לא היינו סופגים שום יהדות. עכשיו, לגבי משפחה של אבא, אני אעביר ביניכם צילום, שאגב מראש אני כבר אומרת שכולם נספו, הם היו לא בבודפשט, הם היו בטרנסילבניה, קרוב זה רומניה-הונגריה, עיירה,
סיגת ויסו, אם במקרה מישהו יודע, נדמה לי שאלי ויזר משם היה, והם היו משפחה מסורתית, דתית, עובדת, תעביר בזה, אבי ואימי בפינה ימנית עם אחי. אני לפי דעתי מעולם לא ראיתי את הסבים. כנראה המרחקים היו גדולים, וזה לא היה רגיל לנסוע הלוך ושוב. ואחר כך שנספו, אז שוב המשפחה הזאת נקרדה. אז מצד אבא אני כבר לא הכרתי אף אחד. עכשיו, אחרי גיבוש הנאצים, הגרמנים, כפי שסיפרתי, למשל התחילו רדיפת היהודים. קודם כל יהודים. ובקלי קלות גייסו גברים הונגריים, פשיסטים, מדים, כובע עם נוצות, והם שירתו אותם. והם לא היה לכם קשה, כי האנטישמיות כנראה הם ינקו את זה עם חלב אימם ההונגרים. אז עשו את זה בכיף. נגיד לדוגמה, אתם יודעים את בתי לגורים, בתי מידות בהונגריה, מין מרבני כזה באמצע חצר. נכנסו לחצר, קודם יורים באוויר. אז אני במקרה הייתי, לא יודעת, היסטרית או רגישה או משהו כזה, רק התעלפתי, אז מספרים לי שנתנו לי סתירות, התעוררתי. מה הם רצו? כל הגברים מעל גיל 16 לרדת. ואחי, כמובן, ומאז והלאה, הוא היה במחנה עבודה, במחנה כפייה. עכשיו, אבא לא, אבא לחם במלחמת העולם הראשונה, והיה נחשב לנכה מלחמה. הוא היה תותחן וקצת נחרש. קצת נקרש, קצת קוריוזים, אנחנו אמרנו כשאנחנו מקבלים אותו, אנחנו אומרים דברים לא יפים, כי הוא מקבלים סתירה. כשאנחנו מבקשים קצת כסף לגלידה, הוא לא שומע. כך הוא היה חירש. אז עיקר את אחי לקחו, ועד לאט לאט כל הגזירות. אין פרנסה, סוגרים את החנויות היהודיות, אבא כבר לא היה יכול לנסוע ולהתפרנס, למסור תקשיטים, למסור רדיו. עכשיו, אבא כנראה היה חכם וירד למרתף. אתם יודעים שבאירופה, בכל משפחה יש מרתף בשביל לשמור על הפחם ועל העץ, על העצים לשמור לחורף, שזה יהיה יבש. אז אבא ירד וחפר את התקשיטים, אז לא מסרנו. ומשום מה היה גם איזה רדיו, כי אני זוכרת שהמבוגרים בלילה ישבו ושמעו BBC, שמעו חדשות מלונדון בהונגרית. זה היה הסימן, והם שמעו חדשות. כנראה רק הסתירו. ואחר כך בא הטלאי הצהוב. טוב, ראיתם אותי. זה זוועה. זה זוועה. אני, קודם כל, אני מבקשת כבר מראש סליחה, אם אני במקרה אתרגש בקטעים מסוימים. מקווה שלא. זאת השפלה. אתה הולך ברחוב, וכל אחד יודע ומסתכל שאתה יהודי. ואני שאלתי למה? למה? לא יכולתי להבין מה הבוס הזה, מה ההשפלה, מה הסוג בית הזה, מה אנחנו. זה היה, בשבילי זה היה מאוד מאוד קשה. ואחר כך באו הפצצות. כוחות הברית הפציצו את הונגריה ואת בודפשט, הם רצו כנראה לכבוש. והיו הפצצות כל לילה, כל לילה. ואנחנו הצטרפנו לרוץ למקלט, לבית כזה יש מקלט ענק לכל הדיירים, אנחנו בית של שני קומות, והצטרפנו לרוץ כל לילה. אז הדבר הזה, הסירנה, האזעקה הזאת,
בעצם לא כולכם, אבל תפסיקי זה משהו היום בנורא. היום בנורא הסירנה הזה. ובקושי הגענו למטה, בסוף ההורים החליטו שאנחנו נשאם בבגדים ובנעליים. כי אחרת לא נגיע למטה, וההפצצות כבר התחילו. אז ירדנו, ובאמת שמענו, העולם רעד, ושריפות, אחר כך כשהיינו ראינו ששריפות, ובתים התמוטטו והכל, אבל הבית שלנו לא נפגע. אנחנו עלינו, והבית לא נפגע. ואז המשיכו עם היהודים, לא היה כאן מה לעשות, להתעסק ביהודים. ואמרו, צריך לעזוב את הבית ולהיכנס לבתים מסומנים. סימנו בתים, היהודים יגורו רק שם, יעברו לשם. יש מקום, אין מקום, יעברו לשם. אז הצטרכנו לעזוב את הבית. ועברנו לבית שהדודים, האח של אמא, גרים שם. ולמזלנו, כשהם הקריזו שעכשיו כולם צריכים להיכנס לגטו, הבית מסומן הזה היה בגטו. אז לא הצטרכנו עוד הפעם לעבור. עכשיו לגבי הגטו הזה, יש לי קצת בעיה שאני לא מאוד זוכרת. אחותי זוכרת הרבה יותר פרטים, והיא טוענת, אמרתי, אני לא זוכרת, ציפה, אני לא זוכרת, אז היא אמרה שזאת הכחשה. היא הרי יותר צעירה, והיא זוכרת. אז אני אגיד מה שאני מסוגלת לזכור. זה היה מקלט גדול, גדול גדול, ושם היינו. אני לא... אמא התחפשה לאחות, והיא באמת טיפלה בנשים חולות שהעבירו לשם, למקלט. אבא היה שם, אבל ככה בצד, אדם זקן, איש לא ייקח אותו, ואחותי ואני. ואני למשל לא זוכרת מה אכלנו ואיך אכלנו, אבל אני יודעת בדיעבד שהג'וינט דאג, היה מטבח מרכזי, ודאג לאוכל ולחלק את זה לבתים, למקלטים. כך שאני לא זוכרת רעב, כנראה אכלנו. אבל מה, הדודה, הם גרו בזה, בבית שלכם, רק כשהייתה אזעקה, הם ירדו. הדוד הוא, כמובן, לקחו אותו גם כן למחנה העבודה, אבל לא דודה עם הבת שלה, והם היו יותר עשירים מאיתנו, וגם מאוד החזיקו את עצמם, והיה לכם חדר אמבטיה, אבל הם לא הסכימו לנו לעלות ולהתרחץ. וככה חודשים לא התרחצנו, וכמובן היו לנו קינים, לאו דווקא בשערות, אלא בבגדים, זה דבר איום ונורא שלא תדעו. זה בתוך התפרים, וזה אוכל את הגוף, זה עושה פצעים בגוף, זה דבר איום ונורא, אבל לא הייתה שום אפשרות. ואני גם מאוד נעלבתי מההתנהגות של הדודה, אז כתבתי יומן. וכנראה כתבתי עליה שהיא מרשה, ותפסו את היומן שלי. היא תפסה. היא נתנה לאמא שלי. אמא נתנה לי סתירות, כי היא הצטרכה להיות איתה. אנחנו היינו בכל זאת תלויים בה באיזשהו אופן. ולקחו את היומן. ילדים היו אצלי ילדי בר מצווה ושאלו אותי האם יש היומן. אין היומן הזה. אבל זהו, לא, הייתי מאוד כנראה רגישה וכתבתי. מרים, שאלה. היו לך חברות בגיל שלך בתקופה הזאת? לחלוטין לא זוכרת. לא זוכרת. אחותי אומרת למשל, וזה הציבור שלי. אני לא... לא זוכרת, ולא ששיחקתי, ולא לא גם שמה עשיתי במקלט. הייתי, אבל פשוט לא זוכרת. את הקינים אני זוכרת. ואת אמא, שהייתה בלבן ובאמת עבדה שם.
זה לקח הרבה זמן. ואז אנחנו שמענו רעשים גדולים של, זה כבר לא היו הפצצות, אלא הפגזות, שהגרמנים את הרוסים והרוסים לבודפסט. הגרמנים, ותמיד היינו צריכים לנקי איזה, קראנו לזה, השלנו או שלכם, שלנו או שלכם. בסופו של דבר, בינואר, נפתח המקלט, וחיילים רוסים עם כוכב האדום, עם כובע פרווה, הופיעו, ואנחנו נשקנו ואהבנו ושמחנו, והם שחררו אותנו. זה היה השחרור. ואז יצאנו, וראינו שבודפסט יהיה חרבות. זה הכל מופצץ והרוס והכל, ועל קרקרות כאלה של עץ שהם השתמשו בהונגריה, לא היו מכוניות, גוויות עמוסים. אני פעם ראשונה שראיתי עץ, וזה כמובן שהיה הלם, זה היה קשה, והתחלנו ללכת הביתה. הבית שלנו נשאר שלם, רק החלונות התפוצצו, כנראה מההפצצות הפגזות, וכיוון שינואר היה מאוד מאוד קר, אבא כשהוא סתם, אני לא יודעת בעץ או בקרטונים, לא יודעת מה, אז הוא ניסה לחסום את החלונות. והצרה הכי גדולה הייתה לא הקור, אלא רעב. ולא הייתה הספקה, לא הייתה תחבורה, והכפרים לא הביאו מזון לבודפשט, והיה רעב נורא נורא נורא, את זה אני זוכרת. אולי אני הייתי מאוד יצרית ורעבתנית, בגלל זה אני זוכרת, אבל מאוד סבלנו, מאוד. ואז הלכנו לבתי חרושת של מזון או שוקולד והכל לחפש לנבור באוכל, אבל הבעיה הייתה שכולם היו עם רסיסים של זכוכית, אז זה לא היה משהו בטוח. בכל אופן אני זוכרת שהיה לי כאב בטן והביאו אליי רופא, אז יכול להיות שאכלתי משהו, אני יודעת מה. ואז ההורים הקליטו שאחי ואני ישלקו אותנו לכפר עם תרמיל גב, עם בגדים, ומלח לכפריים להחליף את זה למזון, כי הם אולי יצטרכו בגדים ומלח ואנחנו נביא מזון הביתה. אז אנחנו עשינו את זה, אחי ואני, פעם אחד, לא חוויה קלה ופשוטה, צריכה ברגל, סך הכל הייתי קטנה, ואיזה נעליים כבר אז היו. וזה לא הרבה עזר, הרעב נמשך, ואז הקהילה היהודית ארגנה שילדים יהודים, לילדים יהודים, מקום בעיירות או בכפרים לשלוח אותנו לקיץ, שיהיה לנו מה לאכול. אז אפי לקח אותנו, את אחותי ואותי, אותי לאיזה עיירה, לאיזה יהודיה, ואחותי הייתה באיזה חווה. ואז היה לנו מה לאכול, אין מה לעשות, קודם כל דאגו שיהיה לנו מה לאכול. אחר כך מתישהו אחי הביא אותנו בחזרה. מרים, כמה זמן הייתם במקלט? בסך הכל היינו מאפריל עד סוף ינואר. אה, חצי שנה? איזה שנה? כמה? סך הכל, לא רק. לאיזו שנה זה? 44 עד 45 ינואר, עד השחרור. 44. עוד שאלה. איך אחי הגיע חזרה למשפחה? כי אמרת שלקחו אותו. בסוף, ברגע האחרון, איך שהוא הגיע לגטו, ומאז והלאה היה איתנו. כן. אז אחרי שהוא הגיע לגטו,
הוא שרד. ובכלל אני רוצה להגיד לכם ש... לעומת הסיפורים הכל כך קשים באמת של אנשים שהיו במחנות או איבדו הורים או כל מה שאנחנו שמענו בימים האחרונים האלה, אז הסיפור שלי הוא באמת לא סיפור כל כך דרמטי, אני. עד כדי כך שכשרציתי למסור, רק למסור את השמות של הנספים ליד השם, אז נוצר קשר עם קרובת משפחה שכרגע עובדת ביד ושם, היא אמרה, זה לא רק מסירת שמות, אני אבוא אלייך ואני אראיין אותך. אז אמרתי לו, כדאי, וזה לא כל כך דרמטי, אני בא. היא באה עם צלם, וזה אותו דיסק, מה שרץ, מה שמודקה הריץ באתר של... והתברר באמת, אחרי שאני מספרת את הכל, לא דרמטי, כן דרמטי, הם הצליחו לה, בסך הכל להרוס לי את הילדות. הצליחו. אין מה לדבר, זה לא דרמטי, כן דרמטי. אבל אחר כך אני הבנתי מה שהם עשו. עכשיו, בקשר לרב, הגויים אכלו, היו סוסים כמובן שמתו ב... שנהרגו בהפגזה, בהפצצה והכל, והגויים אוכלים בשר סוסים, אז הם חתכו, כי זה היה קור, זה לא התקרקל, זה היה ינואר, מאוד קר בהונגריה, אז הם אכלו, וגם באיזשהו אופן הופיעו שפנים, כנראה מהיערות או משהו כזה, אבל אנחנו היינו כשרים, אז גם כן לא אכלנו. ואז הגויים איכשהו הסתדרו, לנו לא היה כל כך מה לאכול. סליחה, איזה חיות הופיעו? מה? איזה חיות? לא, חוץ מהסוסים. לא שמעתי. שפנים. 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 שפנים קראו לה עכשיו. עכשיו, בקשר למשפחה של אמא, מלבד אחות אחת ואבא שלה, היתר נספו, חלק באמת לא היו בבודפשט אלא בעיירות, ואחות בכפר בר של בודפשט. אחר כך עוד אני אגיד שאם לא הצליחו מהגטו לקחת את היהודים, אני באמת צריכה לדבר על זה, שמה קרה שאנחנו שרדנו, אבל מהפרברים ומהעיירות והכל לקחו ולקחו 600,000 יהודים הונגרים. הצליחו לקחת ולהרוג, לרצוח. אז לאמא הם נספו, אחים ואחיות, ולאבא, כפי שאמרתי, ראיתם את הצילום, זה כבר חזר אליי, כל העיירה לקחו ב-44, כל העיירה, ואיזה בת דודה אחת, לא הכי קרובה, שרדה את כל המחלות וחזרה. אבל היתר נספו, לאבא היו 6 אחיות, ובעלים וילדים והכל, כולם נספו. ודרך אגב, הם אף פעם לא דיברו, אבל אתם שמעתם את זה גם היום, כל היום, כל המשפחות. שההורים לא דיברו, אני לא ידעתי, או כשזה כאב לכם יותר, או לא רצו להביא אותנו, אבל בכל זאת זה היה במשפחה, בכל זאת זה היה. אבל הם לא דיברו. אחר כך התברר לנו כל הפרטים, וכל גם ב, יש בצפת מוזיאון ליהדות הונגריה, ושם מתועד יפה הכל, אז למשל מצאתי שם את העיירה הזאת, ש... כמה אנשים, ובאיזה תאריך בדיוק לקחו אותם. אני... טוב, לא חשוב, הפרטים, כתבתי פה שהם נספו אצל משפחה של אבא. מיה, כשחזרתם לבית, אז הבית חוץ מהחלונות, אף אחד לא נכנס פנימה? כל הדברים נשארו והכל... אני לא זוכר. כמו שעזבתם את זה? אני לא זוכר. הפסנתר נשאר? היה? אני חושבת שכן. אני לא זוכרת.
אני רק זוכרת שאמרו שהגויים אמרו, שמחריד, הם אמרו, חזרתם יותר מאשר נסעתם. זה מה שהם אמרו. כך קיבלו את היהודים. כי אנחנו רק היינו כמה משפחות יהודים, אמרו, מה זה הגויים? אז בסך הכל, כפי שאמרתי, אנחנו שלושת הילדים, אבא ואמא, נשארנו בחיים, והסיסמה של אמא הייתה כל החיים. לא חשוב, נשארנו בחיים. תמיד את זה אמרה, לא חשוב, נשארנו בחיים. עכשיו, תראו, בזה אני פחות או יותר, אלא אם יהיו שאלות, ואני לא סיפרתי, גם אנחנו לא סיפרנו לילדים. ובשלב מסוים, איזשהו שלב, עלה הנושא, ואז קלתי אמרה, אשתו של עמי, אבל אתם לא סיפרתם, ואנחנו אמרנו דוב ואני, ואתם לא שאלתם. ככה זה היה. ואחר כך שאלתי את עומרי, את הבן, הוא אמר, אמא, אבל זה היה בבית. זה היה כל הזמן בבית. אני לא יודעת איך, אם לא סיפרנו. אז למשל, בגבעת אוסרי, כל המייסדים הונגרים, יוצא שואה. אז אני זוכרת שהספירה הייתה אז בשש בערב. היינו צריכים לצאת לגינה, או שהיה גם בשש, או שהיה רק בקיבוץ בשש. יצאנו לגינה, והיינו צריכים לכתוב שישה פרחים, תמיד היו לי קלות, וככה נכנסנו. והייתה אווירה. או למשל, כשהייתה כבר תקופת הטלוויזיות, והסריטו את אנה פרנק, תמיד בכיתי. אז הם ראו את זה. נראה הם חשו. ובכל זאת, הדברים נפתחו רק כשהנכדים באו לעשות שורשים. אז באו עם הבנים, והבנים שאלו, אמרו, וואו, לא ידענו. ושומעים את זה פעם ראשונה. וככה שש פעמים עם כל הנכדים. אז היום אני יכולה להגיד לכם שרוב הנכדים התקשרו אליי אתמול והיום. אחד בתאילנד מתקשר, וכשהם מרגישים ומבינים ואכפת לכם, והם אמרו, איך את? אנחנו איתך. אז ככה שהיום, היום זה אחרת. תשאלו עוד. דוב היה מבודפשט? דוב היה מבודפשט, ולדוב יש סיפור קשה, כי הוא גם כן היה מהבני 16, שהיה צריך לרדת מהבית שלו, וישר לקחו אותו למחנה כפייה, אבל זה היה כנראה מחלה יותר קשה מאשר אחי, והוא כל החיים סיפר, הוא לא הצליח כל כך להשתחרר מזה, הוא סיפר וסיפר וחזר. היה לו סיפור מאוד קשה, כי שם הרגו בתוכם והצעידו אותם, עינו אותם והרעיבו אותם, היה לכם קשה. כן, דוב היה גם כן בבודפשט. איפה הכרתם? היה קשה. איפה הכרתם? איפה הכרנו? כן. דוב ואני? בתנועה. אני עוד ארצה אם יש לכם סבלנות, כי אני מאוד חושבת שהשואה והתקומה בשבילי, התקומה מאוד מאוד חשובה ויותר מרגשת. דוב הכרנו בתנועה, הוא היה מדריך, אני הייתי חניכה, אבל... איזה תנועה? מה? איך הגעת לשומר הצעיר? אה, נכון. טוב, זה היה תקומה בעצם. אבל שאלו על דוב. אז בתנועה הכרנו, הוא היה חתיך עם בלורית. אתם כבר מכירים אותו רק כריח.
והוא טוען שאני הייתי כזאת עם שני צעות בלונדינית, ואז ככה זה לאט לאט נוצר. הפכנו לחברים, ואחר כך אני אספר את העלייה ארצה. התנועה. טוב, קודם כל, חזרנו הביתה, והחיים כאילו התחילו לחזור, התחילו לפתוח בתי ספר, ואני הייתי נחשבת חכמה, אז ניסו להכניס אותי לגימנזיה, כי בהונגריה יש 4 אלמנטרי, אחר כך עוד 4, ובהמשך, זאת אומרת, אפשר את הארבע האלה הנוספים ישר להתחיל בגימנזיה, אבל אני לא התחלתי. אבל כמה שרצו שאני אמשיך ללמוד מעבר לכיתה אחת, אז הייתי אמורה להיכנס לגימנזיה, אבל הייתי צריכה להשלים, כי הם למדו לטינית, אנגלית, צרפתית וכימיה, וכל זה חסר לי. אז שלחו אותי לכומר, וכסף לא היה להורים, אז אני זוכרת ששילמו, לקחתי עופות לכומר, אבל היו שתי בעיות. אחד, שהוא התעסק איתי, הוא נגע, והשני, שאני לא קלטתי כלום. כלום, אני לא יודעת מה קרה עם הבחורה החכמה הזאת, לא קלטתי. ובכל זאת הלכתי לגימנזיה, וזה לא הלך. וזה נקשר. ואחרי שנה אחת יצאתי משם, ואז הלכתי לבית ספר, מה שנקרא תרבות, ושם הצלחתי להכיר את מורדי, ידידנו, שגם הוא הלך לתרבות, אבל הוא צעיר ממני, אז הוא הלך בכיתה מלמטה. ואז למדתי בתרבות, גם כן כמובן לא זוכרת כלום מה למדתי, אבל אני לא יודעת, משהו כנראה איזה בורג נדפק אצלי במלחמה, לא יודעת. עד כדי כך שגם בקיבוץ חשבו כל השנים שאני צריכה ללמוד ולצאת והכל, לא, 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 אמרתי, אני לא, היה לי ברור שאני לא מסוגלת ללמוד, וזה לקח הרבה שנים. עד שעשיתי הסבת מקצוע והסכמתי לצאת ללמוד, אז למדתי את חינוך, מורה, חינוך מיוחד. אבל זה לקח הרבה שנים עד שניסיתי ואמרתי אולי. טוב, איך הגעתי לשומר הצעיר? איך תחזרי רגע לזמן שהייתם בגטו? איך הנאצים לא הגיעו לקחת אתכם? איך מה? איך הנאצים לא הגיעו לקחת, לא הסתניה? כן, הכל נפתקתי. שגטו בודפשט ניצל. היה מסע ומתן בין אייכמן. אייכמן היה בהונגריה, הוא היה אחראי על המשלוחים. והוא היה צריך לשלוח כל הזמן כך וכך כמויות. אז הוא הצליח לשלוח את זה מהונגריה, מכל מיני מקומות, אבל היה איזה מסע ומתן, אני לא זוכר את השם, ברנרדוט, משהו כזה. ברנרדוט. ברנרדוט, ובין אייכמן ובין המשלחת הנאצית הגרמנית, איך למשוק את הזמן ואיך לא לקחת, לא לרוקן את הגטו. כי הרי מה שקרה בכל המקומות, שפשוט הלכו ולקחו מהגטו. דרך אגב, כל הגוויות, כל המתים שראינו ברחוב, זה כנראה אנשים שבכל זאת היו בחוץ והצליחו לתפוס אותם ולרצוח אותם. וגם היה פרשת קסטנר, אם אתם זוכרים את השם הזה, שהוא ניהל גם כן כל הזמן מסע ומתן, משך את הזמן, והוציא אנשים ברכבת קסטנר, מה שאתם מכירים, רק הציל גם כן כמה אלפים. אבל כך נמשך, ו... ככה שגטו בודפשט בסך הכל הרוב נשאר. עכשיו, מה שקרה, אני המשכתי את החיים בבית, כפי שאמרתי, בית ספר מפה משם, כאשר אחד החברות, חברים, אמר, הזמין אותי למסיבת חנוכה של השומר הצעיר. אמרתי, אני לא יודעת מי זה מו זה, אבל מסיבת חנוכה אני אלך. והלכתי לשם וחטפתי את שוק חיי. שירה, גאווה, שמחה, גבורה,
כל מה שהם דיברו על, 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 על חנוכה. ואז אני נכנסתי לקסם הזה, אמרתי זהו. ומאז והלאה הלכתי לשומר הצעיר, ואני יכולה להגיד לכם שאם הם הצליקו לפגוע בילדות שלי, אז השומר הצעיר היא נתנה לי נעורים. זה מה שהיה. זה היה נפלא ליישר את הגב ולדעת שיש יהדות אחרת ושאנחנו שווים וגאים והפעולות בכן וכל יום ראשון הטבע, היינו כל יום ראשון בטיולים וחגים שחגגנו. עם כישוב קוריוז אחד, שאת הפסח כשחגגנו לתנועה הייתה אגדה, ואבי יודע עברית, ושם אחד המשפטים היה, אל תשמע בני בכל אבי מוסר האב, ואבא ראה את זה. זהו, גמרנו עם השומר הצעיר. אבל אני המשכתי, ובאמת זה היה חוויה. זה חוויה, הגזיר את החיים, את הגאווה. אני כבר לא מדברת על זה שזה חינוך לארץ ישראל, זה לא קיבוץ. זה היה שנים, זה היה עד 49, עד שעלינו ארצה. והפכתי לי... מה? ההורים שלנו. ב-56 בלבד. אני רק אספר שעזבנו שלושת הילדים, עזבנו אותם, והיו הרבה הרבה שנים בלעדינו. הם היו גיבורים, הם לא התנגדו, אבל הם בטח היו מסכנים. אם היום אני חושבת על זה, שלושת הילדים אחרי המלחמה עוזבים, אבל כך היה. אחי הוא לא חיכה אפילו עד 49. כל כך שנה את ההונגרים, שהוא לא היה יכול לסבול. אז הוא יצא מהונגריה מוקדם, והיה במחנות בגרמניה, עד שהיו שם מחנות העקורים, עד שהצליח לעלות. ואז לא עלינו, סוף סוף עלה ב-48, ואז הגלו אותו לקפריסין. אז עד שהוא הגיע, כנראה לא קל להיות יהודי. ההונגרים, היה משטר קומוניסטי, הרוסים היו שם בהונגריה, יעני כבשו את הונגריה, רדו בהונגריה, מפלגה קומוניסטית שלטה, והם החליטו בשלב מסוים, אין דת, גם לא יהודי, ואין גם ציונות, ואף אחד לא יוצא מהונגריה. זה מה שנקרא, אתם זוכרים, מסך הברזל. גם הונגרים, אף אחד לא יוצא. ואנחנו הרי רצינו לעלות ארצה. סגרו את הכינים, ואז התחילו ההברחות של החניכים. דוב עבד בהברחות, אז היינו צריכים לחכות, אנחנו כבר היינו ככה חברים, אז היה ברור שאנחנו נעלה ביחד. היינו צריכים לחכות עד שהוא גומר, עד שכולם עברו, כל החניכים, והוא ואני היינו בין האחרונים. אוקיי, היו צריכים להבריח אותנו, כי הגבולות היו סגורים. לקחו אותנו, הבריחו אותנו, והייתה הלשנה, ותפסו אותנו. אז לקחו אותנו לבית סוהר, וכיוון שאני הייתי קטינה, אני לא הייתי אז עוד בת 18, אז ההונגרים לא סגרו אותי, אלא שלחו אותי, אבל את דוב כן. את דוב סגרו לשלושה חודשים, וזהו, אני חזרתי הביתה, והיה שם מישהו עוד מהתנועה שהיה דואג לאלה שעוד נותרו, הבריחו אותי עוד הפעם, וזה הצליח, דרך צ'כיה, ברטיסלבה, עד וינה. ובוינה אני חיכיתי שלושה חודשים. והלכתם ברגל? מה? זה הסיפור
הסיפור שהלכתם ברגל? כן, הלכנו ברגל, דרך נהרות וכל מיני דברים, כן, בוודאי. עד שעברנו את הגבול, כנראה סלובניה או סלובקיה או צ'כיה, משהו, וכך הגענו לברטיסלבה, כן. כמה זמן? זה חתיכת? מסע. מה? כמה זמן הלכתם? אני לא זוכרת. לא זוכרת. אבל הגענו לברטיסלבה. אני זוכרת שהגעתם. כן, הגענו. ואחר כך לווינה, אז זה לא היה כל כך נעים, את לא יודעת אם שמעת, אבל זה, היינו באיזה בית חולים, קראו לזה בית חולים רוטשילד, נראה לי, בית חולים ענק, אולם ענק, עם משפחות וילדים, ו... אז שם שלושה חודשים חיכיתי עד שהוא משתחרר, כי רצינו לעלות ארצה ביחד, ואחרי שלושה חודשים אבא שלי שלח מברק, כמובן בצופן, כי הרי אם תופסים אותו שיש לו קשר עם ציונים, אז גם לא יהונה רע. היה משהו, משהו בהונגריה. אז הוא כתב, תומי, משהו כזה, קראו לו אגב תומש, כן, תומי, השתקרר, ואז חברי התנועה בבינה דאגו להעביר אותי לאיטליה, לברי, לדרום איטליה, איפה שהייתי אמורה לפגוש אותו ולעלות על אונייה ולבוא ארצה. וכך היה, שם נפגשנו ועלינו ארצה. את זוכרת את המפגש הזה? מה? את זוכרת את המפגש הזה? לא שמעתי. את זוכרת את המפגש הזה? בטח שאני זוכרת. בטח שאני זוכרת. קודם כל הוא השתנה. הוא כבר שם אז התחיל להיות קריאה. והיה רזה יותר. היה בבית סוהר, מה אתה רוצה? בבית סוהר הוגרים. אבל זה בכל זאת היה טוב. כן, זה נפגשנו. ואחר כך באונייה, אתם יכולים לתאר איזה אונייה ואיזה צפיפות ו... מה? אז הוא חלה במחלת ים. וכאילו של הזמן הוא היה בכדרי חולים. אבל כשלא, אז ניסינו למצוא איזושהי פינה תחת איזה סיפור או משהו כזה, להיות קצת ביחד. זה לקח הרבה זמן. נדמה לי 7 ימים או 8 ימים, ההפלגה הזאת. שזה באיזה שנה? ואחר כך מאז, כשהייתה אפשרות לנסוע, קוראים לזה קרוס, משהו כזה, ובחיים אני לא הולך. אז אמרו, היום פרוניות לא זזות, אבל בחיים לא. זה כבר היה אחרי קום המדינה. לא שמעת? עליתם אחרי קום המדינה? כן, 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 ב-49 ספטמבר. כן. אז היינו בשער עלייה. ועשו את ה-DDT, לא קרה שום דבר. אנחנו טוב מאוד ידענו מה זה קינים, שיעשו. לנו לא היה כמו לעדה המזרחית מאיזה שוק או משהו כזה. מהאוכל היה לי שוק. כי שמו שם, לא יודעת מה עוד, אבל את החרבה ואת הזיתים אני זוכרת. והזיתים זה... חשבתי שזה קקי של כבשים או משהו כזה. אני שנים לא נגעתי בזיתים, שנים, גם עכשיו שחור אני לא יכולה, רק ירוק. וחרבה אכלנו. זהו, ואחר כך מזכיר הגרעין בא לקחת אותנו משער העלייה לשער הגולן, כי אני ישר הצטרפתי לגרעין של דוב, זה היה שכבה אחת מעליי. זה שוב לא היה מאוד פשוט, כי החברה שלי זה קיבוץ גביר, השכבה שלי. עוד פעם, חברים חדשים, הסתגלות לחברה, לארץ, לחום, שער הגולן, חום אימה, גרנו באוהלים, תנים, האוהל איך אומרים, מהרוח, כן, נופל, ואני ילדה עירונית, אני יודעת. תראו, פשוט לא.
אבל רציתי, אהבתי, היה חשוב. ואחר כך הגרעין עברה בספטמבר, הראשונים עלו על הקרקע, מעט חברים נשארו בחזוריה, בגרעין, אני נשארתי שם שנה, ואני רציתי להיות חלוצה. אתם מכירים את הפירמידה של בורוכוב, שאמר על יהדות הגולה? נכון? אז אנחנו הקלטנו בשומר הצעיר שאנחנו הופכים את הפירמידה, ואנחנו קודם כל נהיה חקלאים ונכבוש את הארץ. ואני הקלטתי להיות לולנית, ונשארתי בחזוריה עוד שנה בשביל ללמוד. אחר כך הקמתי את הלול בגבעת עוז וניהלתי אותו הרבה שנים, 20 שנה עבדתי בזה, ואחותי התפוצצה מצחוק. למה? כי כשאנחנו הרי היינו כשירים, אז ההורים שלקו אותנו, את אחותי ואותי, עם סל נצרים ומכוסה במגבת, עם תרנגולת, הרגליים קשורות, אבל בכל זאת היה צריך לשים את היד בשביל שלא יברח. ואני פחדתי, אני לא הסגנתי, אז תמיד נתתי לה, שהייתי גם. אז אומרת, ואת שכל כך פחדת בתרנגולת, הלכת לי לא תלולנית? זהו. כשהגעת לארץ, לא נפגשת עם אח שלך ועם אחותך? לא הייתי שם? מה? עם אח שלך ואחותך. אחי הגיע קודם, אחותי הגיעה גם קודם, היא הייתה עוד בחברת נוער בחצור, ואני הייתי בשנה בולר, בארכת בחזוריה. אבל אנחנו, דוב ואני, נסענו לבקר גם את אחי וגם את אחותי, ניסינו לשמור על קשר, ועם ההורים רק התכתבנו. רק מכתבים, גם אמא של דוב נשארה שם, גם היא באה והצטרפה אלינו לגבעת עוז. אמא של דוב וההורים שלי הצטרפו אלינו ב-56 וחיו איתי 20 שנה. ואת אבא נפטר קודם, אבל אמא חיה הרבה זמן איתנו. איפה האח שלך היה? האח היה בנשר, עבד קודם על הכבישים, ואחר כך הלך, הוא היה פסנתרן, והוא הלך לעבוד על אונייה, שנסע למרסל ובחזרה, והוא שם ניגן בבר של האונייה. הוא היה נשוי, הוא נסע אישה בגרמניה, בהונגריה גם כן, עלו ארצה ביחד, אחר כך נפרדו, ואחר כך היו לו עוד מי אנשים בערך. אני רק אמרתי שלא יתחתן, כי אין לי כסף תמיד לתת מתנה. אז שיהיה עוד ועוד, אבל בלי חתונה. אז כן, הוא היה פסנתרן, ואחר כך בחיפה, על הכרמל, הוא חי, ועבד במלונות בפיאנו בר, ניגן, ואחר כך כשכבר לא היה מתאים לזוגיות שלכם, שכל ערב הוא יוצא, אז הוא התמחה בכיוון פסנתרים. ונסע לכיוון פסנתרים, הוא היה לו שמיעה אבסולוטית, אז לא הייתה לו בעיה. דרך אגב, הוא הכיר את דניאל ברבן. יש ילד פלא, שאני גם שם קיבלתי פסנתר. יש ילד פלא. מיד, איך הגעתם לגבעת עוז? איך הגענו לגבעת עוז? התנועה הציעה את תל קציר לגרעין, והגרעין לא רצה. אז הציעו את גבעת עוז. גבעת עוז באמת על הגבול, אתם יודעים, יש שם צומת מגידו שנוסעים מוואדי ערה, אז זה ימינה לכיוון ג'נין. אז היינו 2 קילומטר מהגבול, אבל היה יותר שקט מאשר אחרי זה. אחרי זה הם באו ועקרו מטעים וגנבו ציוד ומה לא. היה די שקט.
אבל היינו על הגבול בכל זאת. וזה היה בכוונה, כמו שהושיבו את הקיבוצים בגבולות לשמור. אז איך הגעתם לנחשון? הגענו באוטו. לנחשון הגענו לפני 27 שנים. דוב היה פעיל משק כל החיים שלו. גזבר מרכז משק, כלכלה, הנהלת חשבונות, כל מיני דברים כאלה. וכשפרץ המשבר, הקיבוצים, גבעת עוז לא רצו להבין. גם פה היה משהו כזה באותו זמן, אני זוכרת, אחר כך שבאנו. אז שמו את האצבע המאשימה על פעילי המשק. אתם הרסתם, אתם עשיתם, בגלל זה מיליוני החובות, אתם לקחתם. כשהוא בנה, היה גזבר גם. כשהוא בנה 16 דירות, יש לי עוד התעודה לגזבר הטוב שבנה וזה, אבל זה הרי היו באמת הלוואות. וזו הייתה התקופה שלקחו את זה מכל, אני לא זוכרת את השמות, מודקה אולי זוכר, שממי לקחו את ההלוואה. מהשוק האפור. מה? מהשוק האפור. כן, ואחר כך הייתה האינפלציה. ונשארו המיליוני מקומות. שאצבע מאשימה שמו על האנשי כלכלה, דוב נפגע. הוא נפגע, הוא לא היה כל כך לשאת את זה, אבל איכשהו ניסה להתאושש ואמר, אוקיי, אני אציע תוכנית ההבראה. כמו שדרך אגב, במקביל, אני באתי, אז הייתה פה תוכנית ההבראה של יום מלא, הקיבוץ לא שיתף פעולה, כך הוא הרגיש, לא בטוח שזה נכון. כך הוא הרגיש, לא שומעים אותו, לא רוצים אותו, לא יודעת מה. והוא היה פגוע. והדבר הזה חלחל למשפחה, אין מה לדבר. כשאני הלכתי לחברים ושאלתי מה קורה באמת, וחזרתי הביתה, אמרתי, תשמע דוב, זה לא ככה, את איתם וזה וזה. אם אני לא איתם, אני איתו, אז אני נופלת יחד איתו. זה היה מצב די בלתי נסבל. ואז הוא אמר, או אמרנו, אוקיי, אז נחפש מקום, הוא אמר, אני אחפש מקום, קיבוץ טוב. כן, קיבוץ טוב. לא כמו גבעות, שרק הצרכנות, רק זה וזה. ואז חיפשנו, ואמרנו, הילדים כבר היו פה בסביבה. נדמה לי שרעות רק אז הקימו, אבל עומרי גר, אז נדמה לי ברמת גן עם טליה, ואני ברחובות, משהו כזה, אבל זה רק משהו עם 0.8. אילת. ואז נדמה לי שהיו כמה, חיפשו באותה תקופה בכל מקום, פרסמו מנהל חשבון בכיר. ובכלל באותה תקופה, הוא טוב לא היה יחידי, בתנועה קיבוצית זה היה די נפוץ, שפעילי משק לא יכלו יותר, ועברו לקיבוצים אחרים. אז בתנועה קיבוצית היה תקנון מה קורה עם אנשים שעוברים בגיל 60, זה לא כל כך פשוט. לא פשוט להתקבל, לא קשור איך לחיות, עם איזה זכויות, עם איזה חובות, לא כל כך פשוט. אז בכל מקרה, הוא ראה את נחשון, היה גם נגבה נדמה לי, או לא יודעת איזה קיבוצים. ונחשון, הוא זכר שהוא הדריך פה, הדריך פה הנהלת חשבונות. אז הכיר פה את יומלה, את אסי, היה מרכז משק. מי? אסי. איילה הייתה, תמי יואב הייתה מנהלת חשבונות, משהו כזה, הכיר פה חברים, וציונה ומורדי היו פה. אז... הם עדיין פה. מה? הם עדיין פה. לא, אני אומרת, היו פה. אז היינו נוכחים.
אז התעניין, וצ'ופק האלוהי פגש אותנו בתל אביב, והוא אמר, אוקיי, אני אעביר. אז הוא דיבר עם יומר, יומר אז היה גזבר, ודרך אגב, מה שאמרתי אצלכם הייתה בדיוק אותה הזה, אותה אווירה. אבל מה, פה הייתה אז מזכירות של איזה 4 או 5 אנשים שהסכימו לעבוד יפה ביחד, ויום עלה עשה תוכנית, והקיבוץ בכל זאת היה איתו, ודוב מאוד התרשם מזה, זה באמת היה אחרת. אתם חושבים שלא, אבל באמת זה היה קיבוץ אחרת. אתם כן יכולים להיות גאים שעשיתם תוכנית הבראה. אז צ'ופק בא, דיבר עם יום עלה, הוא אומר, תביא. אבל מה, בכל זאת, בגיל הזה, אז הם הביאו את זה ככה. מביא מנהל חשבונות בכיר, לא לקליטה, כן, בשלב ראשון. אז התקבלנו מאוד מאוד יפה, מאוד מאוד יפה. ואחר כך כמובן לקליטה, ואחרי שנה רוצים שנתקבל לחברות, אבל לי הייתה בעיה. כי אני לא כך יצאתי בגבעת עוז כמו טוב. אז זה לא היה פשוט. אז ביקשתי עוד שנה. אז התקבלנו אחרי שנתיים. עכשיו קצת על עצמי בגבעת עוז. אני, כפי שאמרתי, 20 שנה הייתי בלול. אחר כך במוסד חינוך, כיוון שעבדתי בלול, אז הייתי מדריכת משק. גם פה בטח היה, בצפית בטח היה משק בתקופה מסוימת. היה שם משק גדול, אני הייתי שם מדריכה. כמובן פחדתי מהדייש כמו לא יודעת מה. אז כשהצטרפתי לטפל בו, אז הבן היוד בן טיפל בו ולא אני. אבל שם הייתי, ואחר כך הייתי מטפלת במוסד. ובאיזשהו גיל הרגשתי שזהו זה, כמה זמן אני עוד יוכל להיות מדברת, שאני צריכה לעשות הסבת מקצוע. ואז אחרי התלבטות וכל מיני, יצאתי לאורנים ללמוד 4 שנים, וזה 3 שנים בפנימייה, כי אז לא הייתה תחבורה, הלוך ושוב, האוטובוס הצהוב. ולמדתי שם, ואחר כך עבדתי במשמר העמק, בשומריה, כמורה לחינוך מיוחד, במרכז לימודי. ובין ובין, ולפני זה, הייתי פעילה חברתית, הייתי מזכירת קיבוץ 3 פעמים, מרכזת ועדת חברה, מרכזת ועדת תרבות, וכשהיו הדיונים להעברה לגינה משפחתית, אז ניהלתי את החוגי בית ואת הדיונים והכל. לי לא היה כל כך פשוט. אז הקלטתי ההקלטה, אוקיי, אני באה לנחשון, אבל זהו, דף נקי, אף אחד לא כועס עליי, אני לא אמרתי לא, ואני ארתה ככה, ואני קשה, ואני רכה, ואני זה וזה. אבל גם לא אכנס לתפקידים, וזהו. כי אני זוכרת שבשלב מסוים, אני לא זוכרת מי, קיש או מישהו אמר, את רוצה להיות מזכירה שנייה איתי, וזה, שום דבר, וזהו. אז מאז אני רק הייתי פעילה רק, או אקראית על ענייני חינוך, חינוך מיוחד, ועדת ייעוץ והכל, אבל זה בסדר גמור לנחשון. נחשון קיבוץ לגמרי אחר מהונגריה, מגבעת עוז. אנחנו, ההונגרים, זאת האמת, שהפכנו כנראה בעקבות לאנשים קשים. קודם כל באנו גם באיזה עידן באנו, העידן הסוציאליסטי, הקומוניסטי והשוויוני, ויכולנו לסלק אנשים על זה שלא יצאו לעבודה, או החזיקו מעיל שלו, היינו קשים. ואז בא... מה?
שגם פה צייקו אנשים שלא יצאו לעבודה. כן, אז זה... אבל... ובצדק. כן, אבל מה היה אחרי זה? באה השלמה ברזילאית. שאני לא צריכה לספר לכם, כי גם פה הייתה השלמה ברזילאית. והגיעו לפה. לא. היה שמח מאוד. מה? לא הייתה השלמה? היה גדול. אה. צייני, ענית? מה? היו הרבה יהודה אומר. כן, אבל מה היה? שאם היו אנשים שונים, מאוד שונים מאיתנו. הם באו עם הסמבה ועם השמחה ודיברו פורטוגזית. לא פקדתם? מה? לא פקדתם? אנחנו, כשאנחנו ראינו אותם עם מטריות, אנחנו השתגענו. מה מטריה? זה בורגני. וסמבה? מה? אנחנו הרי לא היינו רוקדים צ'רדש, את מבינה? אז מה פתאום סמבה? ומה השמחה הזאת? אז לא יודע, השילוב היה קשה. השילוב היה קשה, ואחר כך כמובן... ואחר כך כמובן על המשאבים. אז אם אתם זוכרים גם פה אולי היה תור לחוץ לארץ. וזה היה במסורה, ואתה יודע, זה מלחמה, כי אנחנו בחיים לא היינו בחוץ לארץ, אבל הם היו הורים, ואנחנו מיינו להבין, והם מיינו להבין אותנו. היה שילוב לא פשוט, לא פשוט, היו חיכוכים ולא פשוט. אני למשל תמיד, אז היה רגיל להיות שני מזכירים, אז תמיד הייתי עם מזכיר ברזילאי. זה לא היה פשוט. מרים, מתי התחלת לעסוק באומנות? בסלית הרסה? שואל מתי התחלתי לעסוק בקרמיקה. אז כשהתחלתי לעבוד בחינוך מיוחד, זה כל כך העסיק אותי, שבאתי הביתה, וגם אז, מה אמרתי וכמרתי ולמה איציק ומה איתו, אולי הייתי צריכה אחרת ומה אני אומר, לא יכולתי להרפות. ואני הבנתי שאני צריכה משהו למצוא, לנקות את הראש, קצת פסק זמן. אז היה בקיבוץ חוג תפירה או משהו כזה. אני לא יודעת לתפור במכונה, החלטתי, אני אלמד ללמוד במכונה. לא הצלחתי אפילו להכניס את החוט שם, בחור הקטן הזה. חוץ מזה, היו שם בחורות צעירות, וכל אחד דיבר על התינוק שלו, והזה שלו, לא השתלפתי, זה לא הלך. וככה הגעתי לקרמיקה, וזה חלום. קרמיקה, אתה שם, לא לשתות, לא לאכול, רק שם. ואין השופט, היה בית ספר מבוגרים כמו פה נוחם, שם זה אחרי הצהריים, אז הלכנו לחוג קרמיקה, ואחר כך גם ביקשנו את הקיבוץ להקים סדנת קרמיקה עם תנור, אז היה גם בבית. הייתה שם קרמיקה, הייתה חד מאוד מצוחצן, ג'ין. מה? ג'ין. ג'ין מאיר. בוודאי, כן, ג'ן מאיר, הייתה מורה שלי. כן, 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 למדנו אצל ג'ן, נכון, נכון. כן. וזהו, זה הקרמיקה. ואחר כך אני לא יודעת מאיזה סיבה, התחלתי גם לצייר. ואתם זוכרים שכך היה שמורים מקבלים אחד לשש שנים, שנת השתלמות. ואני ביקשתי, אני לא זוכרת האמת, הקיבוץ או הצפית, שאני לא אקח ככה, אלא יום בשבוע. ואז נסעתי מפה לירושלים, לבצליל. בצליל היה אז, עוד היה סניף המקורי בתוך ירושלים, והתחלתי ללמוד לצייר אצל מורה, שזה היה בעיקר מודלים, ו...
לא יודעת למה, או הוא היה טוב, או קרה לי משהו, או זה כשהוא הלך. אחר כך כבר לא הלך, אצלי כבר לא הלך לי כל כך טוב. קיבוץ, בקיבוץ, חברה נאורה, אז בכל העניין הזה של פליטים וסבון וחיברת וכל זה לא עבד, אבל מה, אני לא ידעתי עברית, דוב ידע, אני לא ידעתי עברית. אז תמיד אמרו שאני ביקשתי ממך, אני יודעת, עבדתי בלול, ואף ואת נתת לי סולם. אתם יודעים, לא ידעתי עברית וזה היה במוקרי. זה לא היה כל כך פשוט להשתלב בשפה ולשלוט בו. ואנחנו היינו בגרעין, אז היינו מקבלים שעות לימוד, חצי יום לימוד נדע לי וחצי יום עבודה בשער הגולן. ולמדנו עברית, אבל זה לא היה לי קל. ואני זוכרת שכשהתחלנו, את קודם כל בגבעת עוז, אחר כך החלטנו, כיוון שאנחנו כאלה, לא מדברים הונגרית. אז זה התחיל בזה שבמקומות ציבוריים לא מדברים הונגרית, אחר כך באו הילדים, אז עוד פעם לא מדברים, כי הם צריכים להיות צברים בהכל. אז רק סודות או כללות או משהו כזה. ובקשר לרב, בטח שנשאר. תראו, אצלי לא זורקים אוכל. זאת בעיה, כיוון שאני עכשיו לבד, ואני לא יודעת כל כך מעט לבשר, אז כל כמה שאני מבשרת זה בשבוע ימים, אבל אני אוכלת שבוע ימים את אותו אוכל. לא זורקים אוכל. וגם אני זוכרת שגם אבא אמר, כיוון שאנחנו היינו בסך הכל משפחה די ענייה, לא משאירים שריים, הוא דיבר קצת יידיש, אחר כך הבנתי שזה שאריות, כן, שריים, לא משאירים שריים על הצלחת, אז היה צריך גם בבית לגמור עד הסוף. וגם בגבעת עוז בבית ילדים דרשו מהילדים, אז הם זרקו את זה תחת השולחן, או קציצות על התקרה, או משהו כזה, לא רצו לאכול. אבל ככה זה היה. בגבעת עוז אמרו המטפלות, שגם הם היו הרי יוצאי הונגריה, אמרו, והילדים, אני לא יודעת מה זה היה, רואנדה, בנגלדש, לא, לא. אז היה... יש ילדים רעבים באפריקה. באפריקה. קמבודיה. סומליה. כן, שווה ילדים רעבים, או בסין, או משהו כזה, לגמור עד הסוף. עכשיו תראי, לא זורקים אוכל. עכשיו, חלק מהנכדים שלי, חלק, לא זורקים אוכל. אומר, זורק אוכל, רק אם זה מתקלקל. אז ככה שזה עובר, זה לא נורא. זה נורא. היא צוחקת. מרים, את זוכרת שבשנת 50 היה צנע בארץ? אתם הגעתם בדיוק לתקופה הזאת. מה זה קשה? מה זה קשה? אבל אם עמדת בלול, אז עשית חיים. לא סתם חיים, אם אני אספר לך איזה חיים, זה היה כאילו רחוק. לא היינו לארוכת בוקר, עשינו שם ארוכת בוקר, אבל ידינו הייתה חזירייה. אז הביאו לנו משם, אתה מבין? אז עשינו ארוכת בוקר עם החזירייה, עם כל זה. עכשיו, את הדם שחלק מהבחורים הביאו ואכלו, זה אני באמת לא אכלתי, זה מוגזם. אבל כל מיני דברים עם חביתה, בוודאי. לא, אבל היה קשה, בגבעת עוז היה. הנה, היה חצי ביצע, כמו פה. אחרי הצהריים, כי אוכל הרי בחדר לא היה. היה תה עם מלאסה, לחם עם ריבה, עם קופסאות כאלה גדולות. היה קשה, בטח שהיה קשה. וכסף בוודאי שלא היה. חיים קשה. אבל את היית שובבה. מה? היית שובבה. לא מספיק. בסדר, אבל את משתפרת. הבעיה הייתה שאני התפקתי לרצינית מדי. רצינית מדי, אחראית מדי, לא כל כך ידעתי להגיד לא, אם פנו אליי איזה תפקיד או הכל. זה קצת בעיה. אבל למדת, מרים, לא? מה? למדת קצת להשתנות.
אודות לנחשון. נחשון זה קיבוץ, קיבוץ אחר. בגבעת עוז זה ככה, בנחשון הייתה הסיסמה, תחיה ותן לחיות. וזה אנחנו לא הכרנו, שלא להתערב בעניין של האחר. זה היה הסיסמה כשבאנו פה. תן לחיות. אנחנו לא ידענו. כן, אני חושבת בדיעבד, בחרנו טוב, אני שמחה, כן, אני שמחה ללכת לבקר בגבעת עוז מעט, אבל פה, כן, קיבלו אותנו, השכבה הוותיקה קיבלה אותנו, כאילו לא יודעת ממתי שייכים. בשנים הראשונות, שהם עוד לא ידעו מי נגד מי, אז לכל חתונה, גם שלך, בגבעת ברנר, איפה שהוא, כל חתונה היינו מוזמנים של חברים ותיקים. אחר כך זה התגבש החברויות, אבל קיבלו אותנו מאוד מאוד יפה. אני מאוד התרשמתי מנחשון. זה חיים אחרים, יותר מנוחים. מרים, אנחנו קודם כל רצינו להגיד לך תודה רבה. תמידו לך זר פרחים. וואו. מי זו? כן. תגידי את השם משפחה. תודה שהגזמתם. בסדר. לדבר דיברתי איתה. תודה רבה. תודה רבה.